היי, זה מלפני שידעתי שאני רובוט. וזאת נועה. תמיד דמיינתי שנזדקן ביחד. אתם שכחו אותי בבית, מי בוכם שכחו אותי בבית? תגידי, זה היה נורא מרגש, לא הילד מצא את אמא שלי. אני לא יכולה יותר. מה זאת אומרת? אני פשוט צריכה קצת אוויר. אני צריכה אוויר. טוב. מה, זה שוב פה הבחורה? אתה רוצה אני אקיל לך השכנה שלי? בחורה טובה. כזה גדול. ככה. אני רובוט. נועה, זה דני. אני פאקינג רובוט. לכי להזדיין. זה לייזר זה. פאק. אוקיי. זה לא כואב לך מפגר, אתה רובוט. אני צריך להפוך אותך מסמרטוט של רגשות לגבר אמיתי. פה כולם רוקי רוקי. אתם רוצים לבוא איתי? מה, יש מסיבה? באים איתך, מה, אנחנו חברים שלך? חכי פה מונטק. היית מת. רובוט, לכבוד חן. תראה עליו. תראה עליו. תראה עליו, די, יש לך לייזר.